השיעור היומי, תפרש למדחת. סכנת ההרגל, אומר רבה הקדוש רבי יורם מיכאל, זכותי הגן עלינו. וגם אהבה לבדה, גם קיימת באדם אהבה לקדוש ברוך הוא, מתוך כך הוא לומד תורה, מקיים מצוות, מתפלל. אז מה חסר לו? אינו מהיר, הוא לא מעורר בקרבו גם את היראה מהקדוש ברוך הוא. עבודה זאת אינה נקראת בשם עבודה. אם נעשית בלי יראת התא, לפחות מינימום יראת תחתונה, יראת העונש, שמסותרת בלב כל ישראל, כמו שהתבר בפרק מ"א. עבודה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא בלימוד תורה, בקיום מצוות, בתפילה, מתוך אהבה בלבד, בלי הרגש יראה, אינה נקראת בשם עבודה. אומנם יש כאן את הנשמה, שהרי עבודתו נעשית מתוך אהבת השם. אך בכל זאת, עבודה זו אינה יכולה להיחשב לעבודה. שהעבודה משמעה כעבד העובד את אדונו. שעבודתו נעשית בעיקר מתוך יראתו אהבת אדונו. משנה מבן שעושה את רצון אביו מתוך אהבתו אליו. מכיוון שחסרה לו היראה, אין זה נחשב לעבודה. גם אדם שזכה וליבו מלא אהבת השם, צריך גם שתהיה לו יראה מהקדוש ברוך הוא, כיוון שלפעמים אהבה לבדה עשויה גם להביא לידי מכשול, כי לפעמים אהבה מקלקלת את השבועה. וילד גדול משה רבנו עליו השם, שכל כך אהב את הקדוש ברוך הוא, והיה קרוב אליו יותר מכל אדם אחר בעולם. דווקא בגלל זה, אבל לכלל טעות, כך שדיבר עם הקדוש ברוך הוא בצורה לא מכובדת. ומאז באתי אל פרעה, דיבר, יש מחיירה למה זה ולמה זה שלחתני, למה ראה אותה למה זה. זה עדין מאוד, כמו שכותב אורחם הקדוש שם בשמות וב, עוד ירצה לזה הדרך להיות שם רבו של המערה אותה, למה שלחתני, בעד שווה כנגד למערה אותה, דיבר איתו קשות, דיבר לפני אלוהיו, בלא דרך כבוד, ואלים הכתוב הדברים לצד כבודו של משה, כמו הגיער שהוא קיבל, הסתירה בפסוק, כדי שישמור על כבודו. הוא אפשר שאמר לו, שיעמידון במשפט הזה, בעת המשפט. כמובן שצריך מאוד להיזהר גם, איך כתוב שם, בנביאי אל תראו, גם אדם זכה להיות קרוב מאוד לחכם, לדעת לשמור על דיסטנס, שלא יהיה יותר מדי הרגל, וכאילו החכם זה איזה חבר שלו, ולשמור על הכבוד, מה אנו, מה חיינו, מה חזינו, מה סיכותנו, מה כוחנו, מה גבורתנו, שבכלל נהיה רואים להתקרב לחכמים, ועוד זכינו שקרבו אותנו וכולי, זה לדעת להוקיר ולהעריך אבל לכבד, לא. גם כשהם מתרבבים, לשמוע קצת דיסטנס. הדיסטנס זה מאוד חשוב. אדם שלא דיסטנס, אין לו ממי לקבל. הוא מאבד ממי לקבל, הוא מאבד גם את שבט הביקורת. מאבד את שבט הביקורת, הוא מאבד את המקור של ההצלחה שלו. זה מעיין נובע, זה חשוב מאוד. הרבי כותב, אהוב את הביקורת כי תעמידך לגובה הנכון. זו נקודה מאוד מהותית. לכן צריך שתהיה לאדם גם יראה מהשם, כי יראה בטבעה גורמת לפחד מהשם. ועד לכך, אדם יזהר מאוד לא לפגום בכבוד, ראוי להשם יתברך. דומה לכך אנו מוצאים. גם ביחס לבתי מקדש, כמו שמוצאים בספר יחזקאל, לגבי מאורע המקדש, שציווה הקדוש ברוך הוא. ובוא עם הארץ, לפני השם, במועדים, אבא דרך שער צפון, יש את החבות, יצא דרך שער הנגב. אבא דרך שער הנגב, יצא דרך שער צפונה. לא ישו דרך השער אשר בא בו, כי נכוחו יצא. כלומר, שקדוש ברוך הוא יחליט, שמי שבא למקדש לא יצא באותו שער שהוא נכנס. למה? מה הבעיה? או... אומר הגאון רב חיים שמואלביץ בשיחות מוסר, ואמר הוא י"א, וזה לשונו. כי חרדת קודש שופפת את העולה בית השם, בעת יכנסו בשער הבית. כדי לשמוע אותה חרדה שלא תפוג, הקפיד הקדוש ברוך הוא שלא יצא לאחוז שער. ואז מה? שימו אותו שער פעמיים שלוש, אז תפוג החרדה ממנו. עד שזה יגיע למצב שזה שווה בעיניו, כמו שאר הפתחים והשערים של ביתו, וקירות הבית שלו.
הוא חושב שקירות בית המקדש כמו הקירות של הבית שלו. אז אנחנו רואים כאן בחוש, גם כותל המערבי, בתחילה אדם, בתחילה ששוחרר הכותל נוצר גישה, הבאים הגישו כל כך עירה והתרגשות. הוא צריך לתת דרך לירושלים, שאם אנשים מגיעים לכותל, מגיעים באבנים אל פרוצים, מבחים מרופסרת, הרגשות, התרגשות, נכסים למקום בירת כבוד גדולה, אחר כך כבר התרגלו כולם, העובדה שהכותל בידינו, נתן לבוא לבחות את שרוצים. הרגשות דרה, פתאום יחס השתנה. למה? זה הרגל. כאשר עובדת השם נעשית מתוך הרגל, היא לא רצויה בני הקדש ברוך הוא. כמו שאמר הקדש ברוך הוא שהיה נביא. ואם הרדלניין כנגש העם הזה, בפי בשפתיו כבדוני, היא בורחה כמני, תיארת עמותים, מצוות אנשים ולומדה. דיינו, שכאשר עובדים את הקדש ברוך הוא בתוך הרגל, והיינו, שהכל נעשה רק כלפי חוץ ולא מהלב, זה לא מוצא חן מהקדוש ברוך הוא. לא, לא מוצא חן מעיניו. וזו התביעה שיש כלפי כל אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא. שהעבודה לא תהיה בתוך רגל וללא חיות, אלא שיתאמץ לעורר בקרבו התחדשות וחיות בקיום התורה ובעצמת. כתב רש"י, על הפסוק היום הזה אדוני לך מצווך לעשות. בכל יום יהיו בעיניך חדשים, כאילו בו ביום נסתווית עליהם. צריך שלכל יום תהיה תורה חדשה, התחדשות שלו, תפילה חדשה, הלימוד הקבוע, הצדקה שלו, שני דקות יום מסיים, יכול להיות מה שקבע לעצמו, ולא לדחות מיום אחד לחברו, אבל לכל יום יש את הפרצוף שלו, ואת ההערה שלו, ואת השלמות שלו. דברי קודשו של אור החיים הקדוש, שמביא הפסוק כרבו יום ישראל למות, אך אין כוונה את הכתוב, זה לשון אור החיים. לפי מה שכתב איש אלוהים, מורנו הרב רבי יצחק לוריא, זה הרי. מצאת כי תדרשנו, בספר קהילת יעקב, וזה לשונו, ואומנם, ידעת מהתחקות הנשמות כמה ניצוצות, כל גלגול וגלגול, באים קצת מהם, כפי מספר הניצוצות של צלם, כך מספר ימי חייו. למשל, יש לו 40,000 ניצוצות, יש לו 40,000 ימים. והימים שעושה בהם המצוות, נתקד ניצוץ אחד של צלם, כנגד היום ההוא, והיום שאינו עושה בו מצווה, שם פגום ניצוצו של הצלם, הוא כנגד היומו, מחזה הדרך. וזה מחסד אל שכל ניצוץ שזכה ביומו, הנה הוא רחוק מההפסד, מחזה הדרך. וזה מחסד לכל ניצוץ שזכה ביומו, הנה הוא רחוק מההפסד. אגם, שירשיע אדם מחרב, וניצוץ אשר יהיה לפגום, הנה הוא יכול להתקן על ידי תשובה, ישוב הניצוץ ויתקן, גם זה מתחסד, הוא אלוהים נתעלה שמו. טוב, סיכום. האור גנוז, גם כאשר יש לאדם אהבה להשם, ואין לו יראה עבודה שלו, לא נקראת עבודה אמיתית. כי עבודת השם צריכה גם יראה וגם אהבה, וזקוקים לשתיהם, אפילו יראת אותה, אבל יראה, שהיא איזון במערכות. ב', יראה גורמת לאדם שלעולם לא ליפול, ולעולם לא להגיע לידי מכשול, משום שלפעמים גם אהבה יכולה לגרום לקהות חושים בעבודת השם, יכול לבוא בכך לזלזול, אבל היראה שומרת על הדיסטנס שהאדם לא ייפול. ג', אסור שעבודת השם תהיה מתוך הרגל, כי מצוות האנשים מלומדה. משום שכך, העבודה נעשית כלפי חוץ וללא שום רגש פנימי. לכן, כל יום צריך האדם לעורר את עצמו, למצוא התחדשות בעבודת השם ולקיום כל המצוות וחיות גדולה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות, שפע פרנסה, בריאות, שמחה ונחת, אמן כן ירצון.